טוב, האם הסרטון לפני כמה דקות? תן לי. תקשיב. לפני כמה דקות הגענו ל100 עוקבים, העלינו פה סרטון שורטס חבל על הזמן, ואמרנו, זוכרים את הסרטון עם הטניס שאני מדבר עליו כל כך הרבה? אז ניסינו לשחזר את זה. אני מסוף המגרש כמובן בנדיט, בום, לכדור, הוא עף לרחוק, שקט, בלי כוונה, לוקח את הכדור מרחוק, בלי לכוון, פשוט זורק להכניס לי את הכדור, ומה קרה? איך אנחנו מצליחים לעשות את הדברים האלה? אם אני אעשה את זה עוד פעם, אם אני מצליח עוד פעם, תחזיק. בוא, בלייב. רגע, אני צריך. לא, תראי, אני אוציא את זה. תסתכלו, אם אני אוציא את זה. נשבעים לכם שזה אמיתי הדבר הזה, תראו. רגע. הנה, תסתכלו. אם אני מצליח את זה עוד פעם, זה באמת. תקשיבו, הוא ככה מרחוק, בא לפה, זורק. רגע, עוד פעם, זה לא כיוון טוב, זה לא טוב. רגע. טוב חברים, הבן אדם, ראיתם בסרטון הקודם גם של הדבק? הבן אדם משוגע. הבן אדם... יואו, סתכל על זה. יואו, זה על הסף, תראה. בואו נראה לכם מה זה, מקרוב. זה חוז... נראה להם מקרוב. תראו, זה על הסף. אני בשנייה יכולה לעשות... אני מת, לא קרה פה משהו, אתם לא תדעו. כן, אתם אולי נשתף. איפה זה? בחוץ, איפשהו. טוב, ביי, נתראה בסרטון הבא, ביי!